בסדר? או בעצם מה עוד נשאר לנו? נשאר לנו להגדיר את כל השכבות בשרטוט שלנו. איך נעשה את זה באופן זריז? כן. את כל הקווים שנמצאים באותה שכבה. אם רוצים קו אחד, זה הגדרה שהיא לא ב-CTB. ה-CTB שולטת על שכבה בכללות, באופן כללי. בסדר? אם אנחנו רוצים לשנות עובי של קו אחד, אני אראה לכם בהמשך, לא למדנו את זה עדיין. אוקיי, אז נשאר לנו בעצם להגדיר את כל השכבות שלנו. איך אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה זריזה ויעילה? אז בואו נלך להגדרות. ודבר ראשון, אנחנו יודעים שבעצם כל השרטוט שלנו צריך להיות שחור לבן. אז מה שנעשה באופן גורף, כמעט תמיד כשאנחנו יוצרים CTB חדש, אנחנו נבחר בעצם את כל הצבעים, אנחנו נלך מ-1, נרד למטה עד ל-250, נלחץ על Shift, ואז נקליק על האחרון, דבר שבעצם בחר לנו את כל הצבעים ביחד. בסדר? ברגע שכל הצבעים שלנו מסומנים, אנחנו הולכים לקולור, ומעבירים את הקולור לבלק. הדבר הזה עכשיו יצר לנו בעצם CTB שלם, שכולו בבסיס שלו הוא בצבע שחור. זאת אומרת שאם אני עכשיו אעשה save, ואעשה preview, אוקיי, אז קיבלתי, יפה, שרטוט, שחור, נקי וטוב. תשימו לב שבמקרה הזה השרטוט שלנו, כל הקווים הם באותו עובי, חוץ ממה? חוץ מהקווים של הקירות, שלהם נתנו איזשהו עובי שונה. זהו, עכשיו, אם אנחנו רוצים לשלוט על קווים נוספים, אז פה אנחנו ניכנס להגדרות שלהם. תראו למשל שיש לנו קירות פנים. במקרה שלנו, קירות הפנים נמצאות בשכבה אחרת מהקירות של החוץ, נכון? אבל גם קירות הפנים אנחנו רוצים שהם יהיו עבים יותר, כי הם גם קירות בחתך. אז איך אנחנו נגדיר אותם? בואו נעשה את זה ביחד שוב. אוקיי? דבר ראשון, מה אני צריך לדעת בשביל להגדיר את העובי של הקיר, את העובי קו של הקירות? מה? איזה צבע, איזה מספר של צבע הוא, נכון? על איזה מספר של צבע הוא נמצא. אני נכנס אליו, נוגע בו, ואני רואה שהוא נמצא באיזשהו צבע כזה. השכבה שלי היא M wall פנים. בואו נלך ל-Layer Properties, ונמצא את השכבה של M wall פנים. אני עומד עליה, ואתם רואים שיש לי פה את המספר צבע שלה. מספר צבע שלה היא 86. יפה, זכרנו את המספר הזה, חוזרים בחזרה ל-Face Setup Manager, Modify, פה, ואני הולך עכשיו לצבע מספר 86. מצאתי את צבע 86. מה עכשיו אני צריך לשנות? אתם רואים שהוא כבר בצבע שחור, נכון? אבל מה אני רוצה להגדיר לו? עובי קו, בואו נלך ללעובי קו, line weight, איזה עובי ניתן לו? אז בקירות החיצוניים עשינו 0.6, נכון? בקירות הפנימיים אנחנו יכולים לעשות קצת פחות, בסדר? בואו נעשה 0.5. אנחנו רוצים שזה יהיה עדיין עבה, אבל עדיין שהקירות החיצוניים יהיו יותר עבים. 0.5, 0.6, 0.7 גם לפעמים, בסדר? אז אני עושה אוקיי, ובואו נעשה preview. בואו נראה מה קיבלנו. הופה, יפה מאוד. גם הקווים הפנימיים שלנו עכשיו קיבלו איזושהי הדגשה יותר גדולה. ואתם רואים שהאמת שההדגשה הזאת של הקירות הפנים היא אולי אפילו קצת יותר מדי חזקה, נכון? שמים לב? אז אני יכול שוב פעם בשנייה אחת לצאת, לעשות אסקייפ, ללכת לפה, ללכת ל-86 שלי, בסדר? ונגיד להוריד טיפה את העובי, וכן הלאה. אוקיי, זהו, סך הכל זה הבסיס. עכשיו, בעצם כל דבר שאני רוצה להגדיר, עוד פעם, אותו דבר, למצוא את השכבה שלו, למצוא מה המספר של השכבה, וככה אני פשוט יוצר הגדרה מאוד מאוד פשוטה. רק לסיכום, אני העליתי, כמו שאמרתי, לאתר גם... רגע... העליתי לכם לאתר גם קובץ של עובי קווים מומלץ להגדרה ב-CTV, בסדר?
אתם יכולים להיכנס אליו. ל-50 זה 1 ל-100, 1 ל-50. ההגדרות של CTV ב-1 ל-100 ו-1 ל-50 הן בדרך כלל כמעט זהות, בסדר? אני יכול לרשום לכם, אבל בסוף, תראו, בסוף אני אגיד לכם את האמת, ב-1 ל-100, 1 ל-50 זה הבסיס שאנחנו עובדים איתו. כשאנחנו, אני יודע, אני מקשיב. כשאנחנו עובדים עם פרטים, אנחנו עושים פשוט שינויים מקומיים של כל דבר. בסדר? אתם, זה דברים שאין כל כך טעם להתאים אותם, כי כל פרט בגרפיקה שלו הוא הרבה פעמים גם נראה שונה. בסדר? אתם תסרטטו פרט אחד, למשל של, לא יודע, של בטון או של שכבות של מצעים, ואחרי זה תרצו לייצר איזשהו פרט אחר של הברגה, של משהו, אתם תראו שיכול להיות שאתם תצטרכו איזשהו CTB קצת שונה. בסדר? הרעיון הוא לדעת לשלוט ב-CTP הזה בצורה מאוד פשוטה וזריזה. זה דבר שזה בדיוק שנייה לשנות אותו, בסדר? וזהו, וצריך להיות לכם איזשהו CTP בסיס, שאתם יודעים, זה קו עבה, זה קו דק, זה קו יותר דק. הרעיון הוא תמיד ליצור איזושהי היררכיה של קווים, בצורה כזאת שאני יודע מה הכי עבה ומה הכי דק, בסדר? עכשיו, ההיררכיה של הקווים זה משהו שאתם תראו אותו כבר פה, אוקיי? ההיררכיה הזאת היא אומרת דבר כזה, הקווים החתוכים, קווי חתך, הם הקווים הכי עבים בסרטוט, בסדר? זה קווים שהם עושים אותם 0.6, 0.7, אוקיי? כששוב, אני רואה שהשאלה הזאת חוזרת על עצמה יותר ויותר. הרעיון של ה-CTB זה לא לקבל CTB מוכן ועכשיו לעבוד איתו, הרעיון הוא לדעת לייצר לעצמכם את ה-CTB הנכון. בתור אדריכלים וכאלה שמתעסקים בעיצוב, אתם רוצים לדעת לשלוט לבד בתוצר שאתם מוציאים. אתם לא רוצים שמישהו אחר יגדיר לכם את ה-CTB, ועכשיו אתם מדפיסים לפי זה. בסדר? אתם רוצים... מה? נכון, אז הנה, אז תבנית, אני עכשיו נותן לכם תבנית שאתם תכינו אותה לבד, אוקיי? להכין תבנית כזאת, זה לוקח 10 דקות. ברגע שתכנית, תכינו... אז רגע, אז אני עובר על זה עכשיו, בסדר? חבר'ה, קירות חתוכים, זה הקווים הכי עבים ב-CTB שלנו, יכולים להיות 0.6, 0.7. אחרי זה, כשאנחנו מדברים על קווי מבט, אנחנו יוצרים לעצמנו משהו כמו 3 שכבות, שהן שכבות שמתייחסות לקווי מבט. זאת אומרת, קווי מבט הכי קרובים, קווי מבט יותר רחוקים, וקווי מבט מאוד רחוקים. בסדר? בצורה כזאת שהקווי מבט הקרובים הם 0.3, אחרי זה אני יורד ל-0.2, ואז ל-0.1. טקסטים, אני משתמש ב-0.2. למעשה, רוב הסרטוט שלי צריך להיות בעובי של סביב ה-0.2-0.3. אוקיי? חלונות ודלתות, שזה גם איזושהי גרפיקה יותר של מבט, אני אתן ב-0.15. מידות, גם 0.15. עכשיו, הדברים האלה, עוד פעם, אני אומר לכם, זה לא תורה מסיני. אם זה יהיה 0.2, זה בסדר. אם זה יהיה 0.1, זה גם יהיה בסדר. זה תלוי מאוד בעומס הסרטוט שלכם, זה תלוי בהאצ'ים שאתם משתמשים בהם, בסדר? זה תלוי עד כמה האלמנטים שלכם בסרטוט צפופים. ולכן אני אומר שאתם צריכים לתרגל ולא לפחד מעריכה פשוטה של CTB. אתם ראיתם, זה בדיוק 10 שניות לערוך קו או לשנות את העובי של הקו. לא לפחד מזה. הרבה פעמים אנחנו עושים כמה הדפסות בשביל לראות מה ה-CTB המתאים במיוחד לתוכנית שבה אנחנו עובדים כרגע. האצ'ים זה גם איזשהו עיקרון חשוב, שההאצ'ים, זה בעצם הטקסטורות שאנחנו נותנים בסרטוט, הן יהיו הכי הכי דקות, בסדר? אותם אנחנו באמת צריכים, וזה דווקא איזושהי טעות נפוצה, ששמים את ההאצ'ים בשכבה שהיא יותר עבה מ-0.1, ואז הסרטוט יוצא מאוד מאוד מגושם ושחור ועמוס. אז ההאצ'ים צריכים להיות אפילו על שכבה על 0. אתם יכולים לראות שיש לכם עובי קו שהוא 0, אני אראה לכם. אוקיי, ונגיד שאני רוצה
טוב, לא משנה, שהכל אור אחד יהיה OV 0. אתם רואים שיש לי פה OV 0 מילימטר, מה זה אומר 0 מילימטר? שזה נעלם. אז זהו שזה לא נעלם. ה-0 מילימטר זה בעצם המינימום שהמדפסת יכולה לתת. בסדר? זאת אומרת, זה הקו הכי דק שאין יותר דק ממנו. בסדר? לכן ההאצ'ים, בסדר? טקסטורות, במיוחד כשאנחנו מדברים על פרטים ואנחנו רוצים להשתמש בהרבה האצ'ים, אז גם פה אנחנו יכולים ליצור, שאלתם על פרטים. בפרטים אנחנו יכולים ליצור אפילו 3-4 רמות של האצ'ים. לעשות האץ' בצבע של 0, האץ' ב-0.05, האץ' ב-0.09, וליצור אפילו איזה 4 רמות של האצ'ים, צורה כזאת שכל שכבה נראית לי גרפית יותר חשובה מהאחרת, בסדר? ושוב פעם, לא לפחד מזה, ומהניסיון שלי, יש לי כל מיני טמפלייטים שגם שלחו וגם ראו, וגם כאילו אני עבדתי איתם. מה זה טמפלייטים? CTBים שאנשים ערכו. אבל בסוף, כמעט בכל אחד, אתה נכנס ועושה את ההגדרות שלך, בסדר? ושוב, אנחנו מדברים פה, אנחנו מדברים פה סך הכל, בדרך כלל, על... בסדר? על כמה? על 10 רובעים שונים, נגיד. בסדר? 10. במקרים יותר גדולים יהיה לכם 15. זה כלום, בסדר? כל, בשביל לערוך אחד כזה, זה דקה, 10 דקות, ערכתם לעצמכם CTV. אוקיי? בשביל זה אני מעדיף, או באמת ההמלצה שלי, שכל אחד עכשיו, מה זה עכשיו? בכלל, לפני תחילת סרטוט, ייצר לעצמו את ה-CTV. אתם יודעים עם איזה שכבות אתם עובדים, אתם יודעים איך לשייך את זה, וככה לעבוד. ככל שהקנה מידה שלי יותר גדול, זאת אומרת, אם אני עולה נגיד ל-1 ל-250, ככה הובעי קווים שלי יהיו יותר דקים, אוקיי? באופן כללי. זאת אומרת שכשאני עולה ל-250, הקירות, העובי של הקירות, יכולים להיות אפילו 0.4, בסדר? 0.5, קווי מבט יכולים להיות קצת יותר דקים. למה? כי האלמנטים יותר צפופים, בסדר? ואני לא רוצה שרק העובי קו ייקח לי חצי מטר, אתם מבינים? וכן להפך, כשאני יורד ברזולוציה, כשאני למשל עושה פרטים ב-1 ל-10 או 1 ל-5, אז העובי קו, העובי קווים יכולים להיות אפילו יותר רבים, זאת אומרת שקירות חתוכים יכולים להיות אפילו 0.7, 0.8, וקצת לעלות בזה, אבל זה ממש בקטנה, בסדר? זה לא עכשיו לשנות את כל ה-CTB מ-0 ל-100. זה חלק מהדברים, לנסות להגדיר אותם בצורה קצת יותר בולטת, קצת יותר מודגשת. אז הנה רשום פה, טקסטים, 0.2,